המקרר בסדר? מזגן עובד? בסדר. דירה במצב תקין, אין טענות. זהו, נוסעים לניו יורק. פיניטו. כן. פיניטו לקומדיה. שיהיה בהצלחה. איזה ליצן, אה? טוב, דוד. בוא נראה שלא השארנו משהו. מה יש לך? אתה תשב ככה כל היום? יש לנו מונית עוד רבע שעה. מה קורה, דוד? אני לא בא. מה? אני לא נוסע. אתה דפוק? יש לנו מונית בעוד כמה דקות. אני לא נוסע, שי. קום, צריך להוריד את המזוודה, אני אומר לך, קום, קום. נו, שי, די, עזוב, אני לא בא. אני אומר לך, אני לא בא. ומה תעשה? אני נשאר פה. יופי. אתה תשאר פה כמו איזה ילד מפגר. אל תעשה כלום. ממש גבר. לא, אתה גבר, אתה וכל החברים שלך שנוסעים לשם. מה רע בחברים שלי? מה רע בחברים שנשארים פה? אתם נקבות. זה מה שאתם. מחרבנים לכם על הראש, אתם עוד פותחים את הפה. אז לברוח? זה הקטע? אני לא בורח. בטח שכן, אתה בורח כמו זו ילדה קטנה, אתה בורח. אתה הנקבה. אתה שומע? אתה הפחדן. תסתום! תסתום! אני לא מפחד מכלום! ניסיתי. 20 שנה ניסיתי. חשבתי שבאתי לפה, לארץ הקודש. הייתי שר איתם שירים בתור ילד. שרתי עם הילדים של השכונה. כולי שמח, כמו איזה אידיוט, והם צחקו. ואני הייתי שמח כל כך שהם שמחים. לא הבנתי מילה, ושרתי איתם שירים. כושי קטן הלך לגן, כושי קטן הלך לגן. וההורים שלהם עמדו שם, וזה בכלל לא הפריע להם. הם לא ראו אותנו ממטר. וגם לא את אבא, וגם לא את סבא. אנחנו היינו תמיד בשבילם זוג זוין. 20 שנה. פחדן. אני פחדן. אני לא פחדן. אני רק לא מוכן לשרוף את החיים שלי פה. אתה מבין? רק מזה אני מפחד. אתה זוכר את החג? סיגד? אני חיכיתי לזה כל שנה. אנשים היו באים מכל כפר, בלבן. כל אחד כמו איזה עלה של פרח לבן. לא יודע, ככה הרגשתי. הם היו מביאים איתם אבנים קטנות ביד, כמו חלקים של ארץ הקודש. ישראל. זה היה חלום. אני באתי בשביל החלום הזה. אבא בא בשביל זה. סבא סיסאי.
הסבתות, כולנו. אני לא מתכוון לוותר על החלום הזה סתם ככה. אתה מבין? החלום הזה נגמר. מזמן. אפילו בשביל סבא. אתה יודע, סבא רצה להיות כל כך ישראלי, ממש. הוא אפילו שמח ששינו לו את השם למשה. לא שאלו אותו, אבל הוא שמח. לא אשכח בחיים. הלכנו לתרום דם. אני, אבא וסבא. האחות זרקה את הדם לפח. סבא סיסאי. אתה קולט? ראש הכפר היהודי. הדם שלו לא היה מספיק טוב בשבילם. ואחר כך היה צריך ברבנות להוכיח שהוא יהודי. הרב הזה ברבנות שאמר, זה שאתה פה, זה לא אומר שאתה יהודי. וסבא שאל אותי, מה אמר הרב? אני לא יכולתי לענות לו. זה נתקע לי פה. נתקע ולא יצא יותר. אתה מבין? אנחנו באנו לפה להיות יהודים. אבל נהיינו כושים. אז אם כבר כושים, אני מעדיף את ניו יורק. טוב, יאללה. אני אקח את המזוודות. תפסיק, אתה אספת את הכסף הזה במשך חצי שנה. יאללה. למה? כי לעזוב זה יותר קל מלנסות לעשות משהו. ואני חייב לנסות. ומה תעשה? מה אני אעשה? כן. יש לי הרבה מה לעשות. מה, אני אסע לניו יורק, אז זהו, אני ארגיש בבית? בית זה הרגשה. הרגשה של משפחה שנמצאת ביחד, שדואגים אחד לשני. היה לנו את זה. זה מה שאין פה. זה מה שצריך לעשות. זה מה שצריך לבנות. פה. בגלל זה אני נשאר. אתה כזה נאיבי. אני לא מבין איך הייתי איתך ככה ביחד כל כך הרבה שנים. אנחנו כל כך שונים. אבל אני אוהב אותך. אני אחי.
כן.